אנחנו בחלק זין של מבחן המיצב, בואו נקרא שאלה מספר 28. אני תעקבו אחרי הצבע הירוק. לאפיית עוגה, עוגת שוקולד, צריך רבע, שימו לב, רבע קילוגרם קמח. כמה עוגות, א', אנחנו באלף, כמה עוגות אפשר לאפות משני קילוגרם קמח? כן, אמרו לנו שצריך רבע קילוגרם, וכמה אפשר לאפות בשני קילוגרם. אז יהיה לנו הרבה יותר קל לפתור את השאלה הזאת אם נדע שאחד קילוגרם שווה לאלף גרם. אז אנחנו יודעים שרבע קילוגרם שווה לאלף, האלף הזה לחלק לארבע, וזה שווה ל-250. אלף לחלק לארבע זה שווה ל-250. אבל לנו אין, יש לנו שני קילו. אנחנו רוצים לדעת כמה עוגות אנחנו יכולים לאפות בשני קילו. אז אם קילו זה אלף גרם, אז שני קילוגרם, בואו נכתוב את זה, שני קילוגרם שווה ל-2000 גרם. נכון? ועכשיו אנחנו רוצים לדעת, יש לנו 250, אני אכתוב פה במקום רבע קילוגרם 250 גרם, ופה במקום 2 קילוגרם אני אכתוב 2000 גרם. אז עכשיו אני אקריא עוד פעם את השאלה. לאפיית עוגת שוקולד צריך 250 גרם קמח. כמה עוגות שוקולד אפשר לאפות מ-2000 גרם קמח? אז אני אקח את ה-2000 גרם האלה, ואני אחלק אותם ב-250 גרם, ואני אדע כמה עוגות נכנסות לזה. אז כמה פעמים 250 נכנס ב-2000? אם אני יכולה לצמצם את שניהם ב-10, יהיה לי יותר קל. אני אוריד מ-2000 0.1 ומ-250 0.1, ומותר לי לעשות את זה, כי זה חילוק. ובתוך 200, כמה פעמים נכנס לי 25? אני יודעת שהוא נכנס 8 פעמים. 8 כפול 25 זה 200. 200 פחות 200 זה 0. לא נשארה לי שארית. אז אני יודעת שהתשובה היא 8 עוגות אפשר לאפות. לחלק השני של השאלה, לרחל, אני קוראת את זה עכשיו, יש 600 גרם קמח. אתם רואים? יש לה 600 גרם קמח. כמה גרם קמח יישארו לרחל לאחר אפייה של עוגת שוקולד אחת? אנחנו יודעים שלעוגת שוקולד אחת צריך 250 גרם מהחלק הראשון של השאלה. אז אם יש לה 600 גרם ונפחית את 250 גרם שהיא צריכה בשביל להפות את העוגה, נדע כמה יישאר לה. אז בואו נראה, 0 פחות 0 זה 0, 0 פחות 5 אי אפשר, אז אנחנו לוקחים מה-6 1, והוא הופך ל-5, וה-0 הופך ל-10, 10 פחות 5 זה 5, ו-5 פחות 2 זה 3. אז יש לנו 350 גרם נשארו לה. כמה גרם קמח יישארו? אתם רואים? יישארו לרחל. וככה עשינו את זה. למה עשינו את זה? כי הסברנו שלאפיית העוגה היא צריכה 250 גרם. אז 250 גרם זה הכמות הקמח שצריך לאפיית עוגה אחת. נכון? ו-600, אני אקח פה צבע אחר, יהיה לנו קצת יותר ברור, 600 זה כמות הקמח שיש לרחל. ומה זה ה-350? זה כמות הקמח שנשאר לה. ונעבור לשאלה הבאה. שאלה 29. ניקח צבע ונתחיל. בואו ניקח את הירוק שלנו. שאלה 29. תוכנית שירים ברדיו נמשכת 3/4 שעה. שימו לב, 3/4 שעה.
כל שיר מושמע במשך 3 דקות. זה חשוב, 3 דקות. כמה שירים אפשר להשמיע ברצף בתוכנית? אז אנחנו יודעים שרבע שעה, רבע שעה, אני כותבת את זה פה, שווה ל-15 דקות. למה זה שווה ל-15 דקות? כי בשעה, 1 שעה, שווה 60 דקות. ורבע של שעה זה רבע כפול 60. זה 60 לחלק ל-4 שווה ל-15. שלושת רבעי שעה זה רבע. שלושת רבעי שווה לרבע ועוד רבע ועוד רבע. זה שווה ל-3 פעמים רבע. זה שלושת רבעי. אז אם אני יודעת שרבע זה 15 דקות, אז אני אעשה 15 ועוד 15 ועוד 15, או 3 פעמים 15. ואני יודעת שזה שווה ל-45. 15 ועוד 15 זה 30, 30 ועוד 15 זה 45. אז מה שואלים אותנו? כמה שירים אפשר להשמיע ברצף? אני יודעת שהתוכנית, התוכנית נמשכת, תוכנית ברדיו נמשכת 45 דקות, נכון? 3/4 שעה, זה, אני אכתוב בסוגריים, 3/4 שעה. זה אותו דבר. ואם כל שיר מושמע במשך 3 דקות, כתוב לי את זה פה בשאלה, אז אם אני אקח את ה-45 דקות ואני אחלק ל-3 דקות, אני אדע כמה דקות, כמה שירים אפשר להשמיע ברצף ב-45 דקות. אז בואו נעשה את זה בצד, 45 לחלק ל-3, 3 נכנס ל-4 פעם אחת, 1 כפול 3 זה 3, 4 פחות 3 זה 1, מורידים את ה-5, 3 נכנס ב-15, 5 פעמים, 3 כפול 5 זה 15, ואנחנו בלי שארית. אז 45 לחלק ל-3 שווה ל-15. ומה זה ה-15 שלנו? 15 שירים. נכון? אז 45 דקות אמרנו זה זה. 3 דקות זה משך הדקות שמושמע כל שיר. ו-15 זה מספר השירים שמושמעים במשך 45 דקות. ונעבור לשאלה הבאה, שאלה מספר 30. בואו נקרא אותה. מיכל ודינה יצאו מבתיהן בדיוק באותו זמן וצעדו אחת לקראת השנייה. הן נפגשו לאחר שמיכל צעדה, מיכל צעדה 2.5 קילומטר, ודינה מהבית שלה צעדה 2.5 2.5, אני אכתוב את החמישית, פה אני אכתוב 2.5 קילומטר. א', אני באלף, כמה מטרים צעדה מיכל, שימו לב, מיכל, עד שהיא נפגשה עם דינה? לא שואלים אותנו על קילומטרים, שואלים אותנו על מטרים. תשימו לב, כמה מטרים? אנחנו יודעים כמה קילומטר, אבל לא יודעים כמה מטרים. אנחנו יודעים שבאחד קילומטר יש 1,000 מטר. כל קילומטר זה 1,000 מטר. אז אם ניקח את 2.5 הקילומטר שצעדה מיכל ונכפיל את זה באלף, אז נדע כמה מטרים היא צעדה. זה קילומטר. אז זה שווה, לוקחים את השתיים וחצי, מוסיפים להם עוד אפסים, ולוקחים את הנקודה העשרונית של החצי, לוקחים את הנקודה העשרונית, ובגלל שיש לנו פה באלף 3 אפסים, אני אלך עם הנקודה 3 ספרות ימינה. 3, אני פה.
אז את הנקודה הזאת אני מבטלת, וזה שווה ל-2500. אז התשובה, 2500 מטרים. ועכשיו, מה שואלים אותנו עוד? ב', מה המרחק? רגע, ניקח עוד פעם את הצבע הירוק שלי. שואלים אותי, מהו המרחק בקילומטרים בין הבית של מיכל לבית של דינה? אז הנה, אתם רואים שאני כבר סימנתי לכם את המרחק של מקום המפגש שלהם. אם אני אקח את המרחק שעברה דינה ועוד את המרחק שעברה מיכל, אז אני אדע את המרחק של המרחק בקילומטרים בין הבתים. אז 2.5 ועוד 2.25, 2.5 זה שווה. אני יודעת ששתיים וחצי, זה, אני אפוך את זה לשבר 2 כפול 2, אני אכתוב פה, ועוד 1 חלקי 2, ועוד 2.5 זה 5 כפול 2, ועוד 1 חלקי 5. אז 2 כפול 2 זה שווה, אני אכתוב את זה כאן, זה שווה 2 כפול 2 זה 4, ועוד 1 זה 5, זה 5 חלקי 2, ועוד 5 כפול 2 זה 10, ועוד 1 זה 11, 11 חלקי 5. זה שווה, עכשיו מה שאני אעשה, אני רוצה להפוך את זה לשבר, רגע, ניקח צבע אחר, אני ארחיב את השברים כדי ששניהם ייצאו לנו עם אותו מכנה. אז אני אכפיל 5 חלקי 2 ב-5 ו-5, ו-11 חלקי 5 ב-2 חלקי 2. ואני אקבל 5 כפול 5 זה 25 חלקי 10. ועוד 11 כפול 2 זה 22 חלקי 10. וזה שווה ל-25 ועוד 22, זה שווה ל-47 חלקי 10. 47 חלקי 10, לוקחים את ה-47, כן, זה 47. עכשיו אני אקח את הנקודה הזאת, רגע, אני אקח את הנקודה, ואמרו לי חלקי 10, אז אני אלך שמאלה ספרה אחת. למה הלכתי שמאלה ספרה אחת? כיוון א' חילקתי, אז אני הולכת שמאלה, וספרה אחת, כי יש לי 0.1 ב-10, אז זה שווה ל-4.7. אז המרחק בקילומטרים הוא 4.7. ולשאלה ג', שאלה ג', סמנו את המשפט הנכון. מהו המשפט הנכון? דינה צעדה מהר יותר ממיכל. זה לא נכון. היא עברה כברת דרך יותר קטנה, אז זה לא נכון. מיכל צעדה מהר יותר מדינה. זה נכון. למה מיכל צעדה מהר יותר מדינה? כי אמרו לנו שמיכל הגיעה לנקודת המפגש כעבור 2.5 מטרים, ודינה הגיעה לנקודת המפגש כעבור 2.5 מטרים. אז דינה צעדה יותר מהר. והגענו לסוף השיעור, סימנו את מה שנכון, מיכל צעדה מהר יותר מדינה, ונעבור לחלק ח' של המבחן.